בוקר טוב, יום רביעי. אומרת התורה, כל ימי אשר הנגע בו יטמע, טמא ובדד ישב מחוץ למחנה מושבו. כל ימי אשר הנגע בו, אפילו אם הוא קיצץ את הבהרת שלא כדין, הרי הוא טהור. שזה מעניין, מדין תורה. וכל ימי אשר הנגע בו, אומרת הגמרא, גם בימי ההסגר. למרות שאין פריאה ופרימה נוהגות בו, אבל עניין טומאה ושילוח מחנה בדד ישב. אומרת הגמרא, מה זה בדד ישב? לכאורה בדד ישב, הוא יושב מחוץ למחנה, אבל האם גם צריך להיות מבודד מטמאים אחרים? הגמרא אומרת שלא ישב טמא אחר עמו. המצורע מרוחק יותר מכל הטמאים. טמא מת משולח רק עם מחנה שכינה. זה וזווה רק עם מחנה לוויה. ואילו מצורע משולח גם ממחנה ישראל. אולם רק עיירות המוקפות חומה ממות יהושע בן נון נחשבות מחנה ישראל. מחוץ למחנה מושבות טמא. לפיכך אם טמא עומד, טמא של צרת, עומד מתחת לאילן וטהור עובר מתחתיו, טמא. הטהור עומד מתחת האילן והטמא עובר זה טהור. כל מקום שהמצורע מצוי בו במנוחה, בעצם מטמא. שזה דבר, הגדרה מעניינת. זה נקרא מקום מושבו. אם המקום מקורה, נטמא כל המצוי שם. בין אם המצוי שם עומד, בין אם הוא עובר. אלא אם כן יש מחיצה בינו ובין המצורע. מחיצה גבוהה של 10 טפחים על רוחב 400, היא מצילה את הטהור מפני הטומאה. אולם טומאה תלויה במנוחת המצורע רק במקום שאינו מחיצות, כגון סככה של אילן. ואילו בבית גם שאותו הארעית של המצורע מתמת את כל המצוי תחת קירוי אחד. זה מדהים. זה שמת מתמה באוהל, אנחנו מבינים, אבל גם אימצותו של המצורע, וואו, מתמת כל מי שנמצא תחת האוהל. טומאה זו של מצורע קרויה ביאה. מצורע מטמא בביאה, והיא דומה לטומאה של אוהל של מת. וכבר הזכירו דמיון זה בספרי, אל נא תהי כמת. מה המת מטמא באוהל, אף מצורע מטמא בביאה, וכן ביבמות. מוחלט, כלומר מצורע מוחלט, התקשלמת, לא לטממת, אלא למת ממש. עיקר ההבדל שבין שתי הטומאות הוא בכך, מת אפילו רק עובר, מטמא את כל אשר באוהל. מחיצת 10 טפחים איננה מצילה, מה שאין כן כאן. אוקיי, אבל זה דבר באמת מדהים. המחשבה הזאת שהצרת בעצמה, המצורע בעצמו הוא המוות. והטעם הדבר, הרב הירש לא נכנס לפירוט של הדבר הזה, אבל על פניו הדבר הוא פשוט. כאילו המצורע נושא את המוות בתוך גופו, הוא לא אדם שנגע במוות. המוות נמצא אצלו. אוקיי, מכאן אנחנו מגיעים לעולם הטומאה של הבגדים. מסכת נגעים למדנו שכל הבגדים מטמאים בנגעים חוץ משל גויים. הלוקח בגדים מן הגויים יראו בתחילה. אם כן, יש לנו כאן הבדל בין נגעי בגדים לנגעי גוף. בנגעי הגוף, אם זה היה בגר בגוף האדם לפני שהתגייר, אינם מטמאים. ואילו בגד מנוגה גם של נוכרי שעבר לרשות ישראל, טעון ראיית כהן. באמת, מה ההבדל? לדעת רבי שמעון, ההבדל הוא כי בגדי גר תושב מטמאים טומאת נגעים. אבל תוספות יום טוב חולק עליו שם. תוספות יום טוב אומר שזה רק מדרבנן, אז לא יכול להיות. הרי בגד המנוגה בין מוסגר בין מוחלט דינו כדין אדם, והוא אב טומאה ומטמא במגע ובמסע ובביאה. אז באמת טעון ביאור למה ההבדל הזה שבין בגד של גוי לבין האדם הגוי. עושה רושם שכאילו טומאת הבגדים היא יכולה להיות משמעותית גם אצל גויים. שלום שלום ובוקר טוב.